מה? אנחנו מתחילים לצלם? רק שנייה. שלום לכם צופים וצופות, מאזינים ומאזינות. אני הוא המנחה שלכם, קובי קוביה, ואיתנו נמצא כאן ברוך. שלום לכולם. כן, תן לי לדבר קודם. סליחה. טוב, אנחנו כאן בתוכנית נו שם לזקן, והיום ברוך יסביר לנו למה קוראים לו ברוך. אז ברוך, כן. אתה, אני מבין, גמלאי בחסד, ספורטאי מצטיין ומאהב בדימוס. אז תסביר לכולם איך קיבלת את השם שלך. בסדר. אז זה התחיל בשנות ה-30, 1930 ליתר דיוק. היה חורף, ירד גשם כל הזמן, ושמש לא הייתה בכלל. אתה בסדר? כן, כן, אתה יכול להמשיך. אני קצת עייף. אז אבא שלי בדיוק חזר מהפרדס ו... תקום, בחור, מה קרה לך? סליחה, נכנס לי רגע משהו לעין. תמשיך. אז אבא שלי בדיוק חזר מהפרדס, הגיע הביתה וראה שאשתו לא בבית. אז הוא... מה נשמע? כן. פשוט הסיפור המאוד מעניין שלך. אז טוב, תשים לב. אז אבא שלי הגיע הביתה, ראה שאשתו לא בבית, אז הוא עלה על השכנה, שתות אמא שלי, ואמר לה, שולה, את חייבת לעזוב. אז אמא שלי הייתה בדיוק בהיריון מתקדם, ארזה את כל הבגדים במזוודה, ופתאום, נולדתי. אבא שלי ישר ראה אותי, ואמר, אוי, הברוך. ככה קיבלתי את השם שלי. אני חייב להגיד לך משהו. זה הסיפור הכי מטופש ששמעתי בחיים שלי. חכה רגע. תן לי לעוד רגע במדרגות. אתה יודע מי אני? אני לא מבין. תקרא מה כתוב כאן. ברוך, בלה בלה בלה. אסיר משוחרר. חבר בכנופיית החתולים הנוצצים. כן. זה סוף התוכנית.